הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים רשכ"א, רשכ"ב, בבראשית, כרך ג', זה נקרא בראשית ב'. אנחנו נמצאים במאמר לא ידון רוחי בעוד תף יוטט בעמוד רשי יוטט. אומר, ויאמר השם, לא ידון רוחי באדם לעולם, בשגם הוא בשר. אמר רבי אלעזר, תחזי, כת פרקות שבריחו אלמה, עביד לאי אלמה, להשתמשה כגב נדלה, וכת בני אלמה אינו נזכאין, דאז לבורך משאר, כות שבריחו, אתר רוח דחי ידללה עד דמטו, אינו נחיין, לאתר די יעקב, שער יבי. ויאמר השם, הסולם, תפיוטט. אמר רבי אלעזר, סליחה, ויאמר השם, לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר. אמר רבי אלעזר, בואו, כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, עשה את העולם הזה שהוא מלכות להשתמש בה, כמו עולם העליון שהבין. כלומר, מה זה עולם הזה? לא כוונה לגשמיות, כוונה היא לפרטיות של האדם, הרצון לקבל. עשה שאי אפשר להשתמש בו כמו בבינה, כמו בעולם העליון. כלומר שכל האורות המאירים בבינה, עשה שיעירו גם במלכות. שהוא סוד עולם הזה. וכשבני העולם הם צדיקים, שולחים בדרך הישר, הקדוש ברוך הוא מעורר את רוח החיים שהם המוחין, של מעלה שבבינה, עד שהחיים הללו מגיעים למקום שיעקב שורה בו, קו אמצעי. שהוא זעיר אנפין. כי מבינה נמשכים לזעיר אנפין. באיזה תנאי? אז זעיר אנפין כשור שהוא צד האדם. אז מגיע לאדם כאשר הולך בדרך הישר. תף כף. ומתאמן נהג דיינו לחיין. עד התמשיך האור רוחה. לאי עולם, זה דוד מלכה שר יבי, ומתאמן נגדי ברכן לכל אוינו מתתאה, והוא רוחה אלה התנגד והתמשך לטאטה, ויחלי להתקיים עם הבעלמה, תף בית, תף כף, סליחה, ומשם, מזעיר אנפין, נמשכים החיים עד שנמשך אותו רוח החיים לעולם הזה, דיינו לנו כבר. אז מה זה עולם הזה? לא עולם הזה שאנחנו מצביעים עליו בגשמיות, אלא עולם הזה נקרא נוקבה. נוקבה זה הליבו של האדם. למקום שדוד המלך שורה בו, ומשום זה, ומשם, נמשכים במרכות לכל התחתונים שבביאה. משם הכוונה היא ממלכות האצילות. ואם נדבר על האדם, אז מהלב לכל שער איבריו. באותו רוח העליון הנזכר מתפשט ונמשך למטה, והתחתונים יכולים להתקיים בעולם. כל זה בזכות אותו בחינת אורח ישר של הרבו הצדיק. יוצא מכאן שהוא עוזר גם לכל שאר העולמות לקבל את אורם בזכות אותו צדיק. תף כף א', ובגין כך לעולם חסדו. דה הוא עולם דוד מלכה. ובגין כך כתיב לעולם בלובה. דה הקד ההוא רוחה התנגיד לעולם. מתאמן אף כי וירחן וחיין לכולם. להתקיימה השתה דחב ובני נשה, הסתה לכולה. בגיד אלו, אם תאורך דחי אליי עולם, להתנא מיני תתאה ולהתקיימה בי. תו כפה לפסולם. זה כתוב, לעולם חסדו, לעולם ממבר. זהו עולם של דוד המלך. דיינו עולם זה של הנוקבה, שכנגד ליבו של האדם. שאביו הוא סוד רוח, אביו של לעולם הוא רוח החיים הנמשך לעולם. שום זה כתוב כאן בכתוב, לא ידון רוחי באדם לעולם. אז למה, משום מה, למה כתוב עם וב?
אז כשכתוב עם וו, הכוונה שנמשכות ברכות. כשכתוב בלי וו, לא נמשכות ברכות. לכן כשאומר, לא ידון רוחי באדם לעולם, אז הלעולם כתוב בלי וו. למה? כי כאשר רוחו נמשך לאותו עולם, יוצאים שם ברכות וחיים לכל, לכל שהתקיימו. ואתה בדור המבול, שבני אדם חטאו להמשיך ממעלה למטה, פגמו בקו אמצעי, ונתאחזו בקו שמאל, נסתלק מהעולם אותו וו. תעמילה עולם ומהעולם בכלל, כדי שלא יבוא אותו רוח החיים לעולם הזה, לענות בו התחתונים והתקיימו בו. זאת אומרת, לא נותן לאדם ליהנות בליבו. נסתלק. העולם שלו חסר, חסר קדוש ברוך הוא. חסר את זעיר אנפין. ועל כן כתוב כאן לעולם בלי וו. דיינו משום שפגמו בקו אמצעי שהוא סוד וו. והוא סוד רוח החיים ונאחזו בקו שמאל. רק בפרטיות, רק ברצון לקבל. לכן כתוב, לא ידון רוחי באדם לעולם בלי וו. תף כף בית. בשגם ובשר. גימטריה בשר. בגין. גימטריה משה, סליחה. בגין זה לא יתרק היי רוח עליי עולם. מה הייתה מה? זה לא להסגע הנחש, תתעד דרגי. והתעקף, בי רוח דגנושה זה לא התערב ברוח מסעד, בשגם ובשר, דה נחש קדמה, די התברך. בגין כך הוא בשר, כדעת אמר, קץ כל בשר בא לפניי. אמר רבי שמעון, דה מלאך המוות. והיו ימיו 120 שנה. אוריחו דקוסטירה דקיטרה. תו כף בית הסולם. משום זה לא יהיה מושפע רוח החיים הזה לעולם הזה. מי זה לעולם הזה? למלכות. ללב. ושואל, מהו הטעם של הכתוב? מה זה בשגם ובשר? ואומר שהוא כדי שלא להגדיל את הנחש. התחתון של המדרגות, הנקרא בשר, שיתחזק על ידי רוח החיים הזה, ורוח הקדוש לא יתערב ברוח התומה של הנחש. שהוא כתוב בשגם ובשר, הוא בשגם, הוא נחש הקדמוני, הנקרא בשר. התברך אותו נחש באותו רוח החיים. שוב, זה נקרא נחש בשר. כמו שאתה אומר, קץ כל בשר בא לפניי. ואמר רבי שמעון שזה מלאך המוות, שהוא נחש. נחש הקדמוני. הרי שהנחש נקרא בשר. והיה ימיו 120 שנה. כך היה ימיו של התיקון של המדרגה 120 שנה כנגד י' ב' צירופי אלוקים. יש 120, אבל י' ב' בהקטנה. היינו המתנה, המתנה דמגדל המקושר. פירוש קשר, פירוש הנו כבר נקראת מגדל, בסוד הכתוב, כמגדל דוד צווארך. ונקראת בשם זה, רק בית שהיא עולת אל החגת, ונקשרת בהם בסוד רביעי לאבות. אבל כשהיא סתם בקטנות, היא לא נקראת מגדל. פעם לעמוד רשקף א'. ולפי רכי מכונה בזוהר בחמה מקומות בשם קוסטירה דקיטרה, דהיינו מגדל המקושר. למי הוא מקושר? לזעיר אנפין. והנה אז יש בג' קשרים. כלומר, שהחגת והנוקבה נקשרים זה בזה. ודלת מדרגות, שבכל אחד 10 ספירות, שבכל אחד 10 ספירות, לא בכל אחד 10, עוד פעם. ודלת מדרגות, שבכל אחד 10 ספירות, הוא עושה עוד מהם.
מם זה 40. ויש קשר של מם מקו ימין. זה נקרא מגדל המקושר. יש קשר מצד ימין, ויש קשר משמאל, ויש קשר מאמצעי. ג' פעמים מם הוא סוד 120. שזה 120 שנה. ששנה... זה מבחינת הדין. פירושו ספירות. וזה שאמרו חז"ל, כל שנותיו של ריבז 120 שנה. מם שנה שג בפרקמטיה, במסחר. מם שנה למד. מם שנה לימד. מם שנה למד. מם שנה לימד. כי הוא סוד ג' הקשרים שבמלכות הנ"ל. מם במסחר, קו ימין. מם שלמד הוא קו שמאל. מם דלימד. היי ספירות או היי סודות מקו אמצעי. וזהו שאורה כתוב לו, ידון רוחים באדם לעולם. משום שחסר ו'. שפגמו בקו אמצעי ונחזו בקו שמאל להמשיך ממנו למעלה, מלמעלה למטה. על כן לא יאירו החיים עליהם. למה? למה לא יאיר? כי בשגם הוא בשר. כי הנחש שנקרא בשר יתגדל ממנו. ואם הוא יאיר, אז הוא יגדיל את הנחש, יגדיל את כוח הסתרה אחר. והיו ימיו 120 שנה. שצריכים לתקן המלכות. שתקבל מכל ג' הקווים בסוד ג' ממין. מ' לקו ימין, מ' לקו שמאל ומ' לקו אמצעי. יחד ג' ממין 120. מ' זה 40. שם קוף בית שנה. וזה שכותב בזוהר, שמספר קוף קף שנה, הוא המתנה בזמן לתקן את המגדל המקושר. דהיינו בגול, בכל ג' הקשרים שהם מספר 100. 120. ואז שוב ידון רוחים באדם. שרוח החיים יחזור ויעיר לתחתונים. אחרי שיעשו את התיקון, אז המגדל, דהיינו הגדלות, תגיע. והיא תהיה מקושרת לנותן המתנה. ואז יוכלו להעיר לתחתונים. אז מה זה לא ידון רוחי באדם? לעולם בשגם ובשר. לא ידון רוחי באדם, הכוונה היא שאדם שלא עושה קו אמצעי, לא בא לעשות את התיקון, אז לא ייתן לו את ההערה. פשוט מאוד. ו-120 שנותיו של אדם ילכו להריק. הלאה. מאמר בעמוד תקף ג' הנפילים, מאמר הנפילים היו בארץ. הנפילים היו בארץ. תענה רבי יוסי, אילן עזב עזאל, כמו דהית מרדה פיקלון קודש ברוך הוא מקדושתה, מקדושתה דלילה, והיא תאמה, ואיך יכלו להתקיימה, והיה על מה. אמר בחייה, אילן, הבו מאינון דכתיב ואופי יופף על הארץ, והיתמר, דאילן התחזו לבני נשא, כחייזו דילון, והיתמה היך, היך יחלין להתאפך, היתמר דעת, תאפך לכמה גוונים, שאתה דנחת, הגלימו באוויר הדלמה והתחזו כבני נשא. מאמר הנפילים היו בארץ. הנפילים היו בארץ, תנא רבי יוסי. אלו עוזה ועזאל, או עזה ועזאל, שנקראים נפילים. מדוע הם נקראים נפילים? השם שהפיל אותם מלשבת בבחינת אותם מלאכים שהיו במעלה גבוהה של צמצום א', כמו מקדושה שלמעלה הפיל אותם. וכל זה בגלל שהתלוננו על האדם. ואם תאמר, איך יכלו להתקיים בעולם הזה? אומר רבי חייא, מה אתה שואל? הרי למדנו שאפשר להתקיים בעולם הזה. אלו הם אלו שכתוב בהם באופי עופף על הארץ. על הארץ דייקה.
מה זה על הארץ? טעם שיש בהם ארציות. ולמדנו שהם נראים מלבני אדם בצורתם של בני אדם. אתה מסתכל, זה כוח שמתלבש בעולם, אתה רואה אותו כבן אדם. ואם תאמר, איך יכולו להתקיע בעולם הזה, אמר רבי חייא, אלוהים הם אלו שכתוב בהם ואופי רפף על הארץ. ולמדו, שהם נראים לבני אדם בצורתם של בני אדם, זה מאוד מעניין. ואם תאמר, איך יכולים להתאפר מצורת מלאך לצורת אדם? הרי אפשר לעשות את התמורה הזאת. והנה למדו, שהם מתאפרים לכמה צורות. כי הם מופשטים. מלאך זה דבר מופשט. יכול להתאפר לכמה צורות. ובשעה שהם יורדים לעולם הזה, דיינו למלכות, מתלבשים ללבוש אוויר העולם ונראים כבני אדם. אז איך אני יודע אם זה מלאך או בן אדם? מה התשובה? לא תדע. אז איך להתייחס לזה? אין לך איך להתייחס לזה. יש כוחות כאלה שנמצאים בתוך הפנימה. אם מישהו מברוץ מייצג אותם, תתייחס לזה כאילו זה הכוחות הללו. אבל באמת להשיג אותם רק משיש לו מדרגות רוחניות. תף קו דלי. ואני עזה ועזהל, שם מלאכים שזרק אותם מעבר לרעי החושך, שהיה גם בלק, שלח לשם את הציפור, כדי לקבל מהם סודות, של כישוף. דמרדו לילה. הם מרדו בעליון, עזה ועזהל. והפילון קוטל בריחו, והגלימו בערה. והתקיימו בי, ולא היה להתפשת מיני. ולבטר תאו, בטר נשי אלמה. ועד כאן יומה, דיינו מקיים מבולפי אחר של נמנה שם. והולידו בנין וקראו להו הענקים. גברין, ואילו נפילים. איקרון, ואילו נפילים, יקראו איקרון בני אלוקים. והייתמה. עוד תף כף דלת. עוזה ועזהל, שעבדו למעלה, מה זה למעלה? בצמצום א', למעלה מחזה. והפיל אותם הקדוש ברוך הוא משמיים ונתלבשו בארץ. ונתקיימו באותו הלבוש שנתן להם לבוא לארץ. ולא יכלו להתפשט ממנו ולחזור למקומם כמו שאר המלאכים. מיוחד לעזב הזל. אלא שנשארו בארץ. האם גם עכשיו? כן, גם עכשיו. ואחר כך, מה עשו אותם מלאכים? זנו אחר נשי העולם. אז פה הוא מדבר על כך שהם זנו אחרי נשי העולם, אבל יש גם לומר שנשי העולם ניסו לפתות אותם. ועד אתה, עד היום הזה, הם חיים וקיימים. איפה הם? איפה הם נמצאים? בליבו של כל אדם. באותו צד שמחפש כישוף, שמחפש קוסמיות, שמחפש קיצורי דרך. וקראו אותם ענקים וגיבורים לבניהם. ואלו הנפילים נקראים גם כן בני האלוקים. וכבר נתבהר, בהקדמת לספר הזוהר, ביאור שביארנו בעניין הזה. אז הבנים שבאו לבנות האדם מהמלאכים הללו, שיצטיירו כבני אדם. הם נקראים גיבורים וענקים. מה הוסיף לנו כאן? את כל עניין הצורך ללכת בקו אמצעי שאפילו במדרגות כל כך גבוהות כמו עזה ועזהל, בבילעם ובלק, אנחנו רואים שגם בהם צריך לקיים קו אמצעי. ובאמת, הכוח הגדול של הרצון שנמצא בסתרה אחר יכול להתגבש בנפשנו רק אם אנחנו נלך בקו אמצעי. שאלה ראשונה. מתי הקדוש ברוך הוא
מעורר את רוח החיים של המוכן להגיע לתחתונים. שאלה שנייה, מה ההבדל בין אם כתוב עולם עם וב לעולם בלי וב, ובמיוחד מה שכתוב על הפסוק ויאמר השם לא ידון רוחי באדם לעולם? שאלה שלישית, כיצד קשור בשר לנחש הקדמוני? שאלה רביעית, מי הם הנפילים אשר היו בארץ? מה תפקידם? וכיצד הם הולידו בנים? הם הולידו בנים אפשר. ואיך קראו להם? עד כאן היום, תודה רבה.